זה היה אחד, זה לא מעניין אותי. אני תמיד מתחיל מהקצוות החיצוניים ביותר, קיצוניים ביותר. אפס והעשר. לא מעניין אותי שמצאת משהו באמצע הדרך, זה לא מעניין אותי. רגע, גם פה היית בעצם יכול לכתוב קר, נכון? אבל סתם, אתה עושה את זה ארבע מיליסקנד? ב-VC. עשר, כי זה ה... לא, לא, ב-VC. אחרי זה, כאילו, כן. VC עשר, תמי ב-10? אילו, הנה. בכל יאמר, זה נכון, זה תקבל 100, זה מצאנו אותו. יש קצר. לא, מצאנו אותו בהתחלה. ומה שאתה מבין, מה אתה עושה? כן, אבל זה, אבי, זה טעו ביחס לסעיף שלנו. כן, כן, כן. זה יכול להיות משהו אחר. כן, כן, כל תרגיל יהיה משהו אחר. עד רבה, אם אתה תכתוב ככה, אני רואה שאתה מבין מה... אתה מבין ש... יהיה אי בחזקת מינוס אחד. נראה את זה. זה יושב את החודש שלנו שלך. רגע, נראה להציב. אי מינוס. ארבע חלקי ארבע. ופה נעשה ארבע, זה חלקי ארבע. אני יכול גם לכתוב טאו חלקי טאו, זה יצא. בואו נעשה, בואו נמשיך את זה. שווה 10 פחות 10, אי בחזקת מינוס 1. ובאמת, אדון תמיר חישב ומצא לנו שזה שווה 6.3 2, 1 וולט. אם תסתכלו טוב, זה הפירוש של זה, כן? זה 63% של 10 וולט. ומה זה קורה? אם תיקחו 63% זה 0.63. תכפילו ב-10, מה תקבלו? זה ההוכחה. זה לא משנה, לקחתי שהמתח הוא 10. אם היית לוקח מתח 100, היית מקבל 63. היית לוקח מתח סופי 200, היה מגיע ל-120 ומשהו. אוקיי, זה בגלל האי הזה, בגלל שתמיד יהיה לך אי בחזקת מינוס 1, הדבר הזה, כל המכפלה גורמת שיהיה לך 63%. חור, בל יעבור. תמיד. אוקיי? זה בעצם ההוכחה שטאו זה 63%. שעבור טאו יהיה לך 63% מהערך הסופי. חוק. לא נוכל להגיד על זה 63%. זה טאו חלקי טאו. תכפי, קח איזה 63 כפול 10, כמה קיבלת? את זה. אוקיי. אני יכול לעשות חוק אחרי מוטיות, נעזוב את זה. אמרנו שה-V אין סוף שווה, זאת אומרת, ה-V אין סוף זה למעשה V אחרי תהילת הקבל. כן, מה הוא יגיע? מה הוא רוצה להגיע? V המלא. הרבה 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 זמן. ו-V0 זה לפני תחילת ה... V0 פה זה מיד בהתחלה. מיד בהתחלה, הוא עדיין ריק. זה הכל פשוט מאוד. תבין, אין בטבע שינוי בפתע פתאום. שנייה אחרי שסגרתי את המפסק להתחיל, הוא עדיין ריק, אבל אין כסף, בום, יהיה במכה אחת. אוקיי? היה של מיני שניות, אבל עדיין. יעבור חמישה טאו, יהיה מלא. אני עכשיו רוצה לדעת מה קורה בטאו. טוב, אין בעיה, תן לי את הקצה הזה, תן לי את הקצה הזה. תכניס למשוואה, הוא יגיד לך מה קורה. לא, זה היופי. מה שאני אומר זה שתמיד במשוואות האלה, תמיד ה-VC אינסוף וה-VC אינסוף שבתוך הסוגריים, תמיד הם יהיו אותו מספר ותמיד זה יצא... אותו אחד, אותו אחד. כן, אותו אחד. אתה רואה שאני מסמן את זה באותו שם. זה אותו אחד. אוקיי, סעיף ג' סעיף ג' זה אחרי כמה? 12. עכשיו אני אתחכם. תראו מה אני כותב פה. טאו פה נכתוב שלושה טאו. מותר לי לעשות דבר שכזה? כן. זה 3 כפול 4 וזה 12. שוב, מי שלא יעשה לו קרה, לא קרה כלום. מה זה תרגיל חכם? ואז הטאו מצטמצם, ואז מה שאני אקבל זה בעצם 10 מינוס 10, היא בחזקת מינוס 3. שיגעון. תעשו את זה עכשיו במחשבון. כולם, שכולם יקבלו את אותו תוצאה. זה האבן נגף של האנשים, שלא יודעים לעשות את זה במחשבון. כשאני מחשב כולם יודעים. אבל לעשות את זה בעצמם לא יודעים. לא טוב. כולם מסכימים לתוצאה הזאת? כן, רק שנייה, תן לנו להעתיק. מינוס 3. בוא נעשה כבר גם את זה. רגע, רגע, רגע.
ד' הוא חמישה טאו.